תוצר הרע. חי לו נער מיוחד שלא ידע מורה, קראו לו הקלברי פין, הוא בז לזקנות, אהב לצאת להרפתקות, לצחוק ולהנות. קראו לו הקלברי פין, מה שוב עולה כאן היום. קראו לו הקלברי פין, מכל צרה תמיד יוצא ובשלום. קראו לו הקלברי פין, אהוב על כל החברים, כי הקלברי פין בכל מקום תמיד מרכז העניינים. אומר לך, מיס קטרין, שאינך צריכה להגיב תגובה חריפה כזאת ולהרוס להם את הרפסודה. באמת? הקו הזה בנהר שייך לי, ואני אלחם עליו. אבל אולי הנער יכול להסביר. לא כדאי שתשוחחי איתו קודם? לעולם לא! נוכל לקנות המון דברים בכסף הזה. העיקר שלא לבזבז הכל בבת אחת, ג'ים. היי! לכל הרוחות, תסתכל! היא מפרקת את הרפסודה שלנו, מה תקף אותה? לא! האחים האלה לא ינשלו אותי! יוהו! היי דח! היי, הפסיקי! יצאת לגמרי מדעתך? את משחיתה רכוש שאינו שייך לך! באמת? מה תעשה לי? לולי היית נערה, הייתי מראה לך! אני לא מבין מה מרתיח אותה! הק, אני מציע לך להתרחק מהנערה הזאת במקום לשאול שאלות מיותרות. שיהיה ברור, הקטע הזה של הנהר שייך רק לי! הנהר לא שייך לאיש ואין לך זכות לומר לנו מה לעשות! לא הייתה לנו כוונה רעה נגדך. לא הייתה לכם, הרגי בבקשה ותניחי לי שני אלה. אתם אולי לא מכאן ואינכם יודעים, אבל שירות המעבורת, וזה כולל את המאגן והמזח וכל המים שביניהם, שייכים לנערה הזאת, מיס קטרין, ואתם משיגי גבול. ועכשיו, כשאתם יודעים, לא תעשו את זה שוב. אני מבין. אתה מבין? לטובתכם. אני נשבע שלא ידענו. לא רצינו לפגוע באיש, רק לבנות לעצמנו עסק קטן. המיסיסיפי הוא נהר ארוך. אז לכו למקום אחר! היי, גברת, אל תתחילי שוב להתרגז. אין לנו שום עניין לעמוד בדרכך. אתה אל תגיד לי מה לעשות. זה לא עניינך. אני מתנצל אם פגענו בך. זה היה מעשה טיפשי. טוב, בעצם כלום לא קרה. ואם באמת לא ידעתם, אי אפשר להאשים אתכם. מיס קטרין, הלקוחות מתחילים לאבד את הסבלנות. בסדר, ג'וש, להתראות. 10 סנט, פירותיי ורבותיי. כולכם לסיפון. אבא הזהיר אותי מאדומות שיער. להתראות. אמנם היא הייתה מהירת חימה, אבל בכל זאת הרצתי אותה. כשאתה עובד קשה ומקים לך עסק, טבעי שאתה רוצה להגן עליו וללחום למענו. אני מניח שגם אני הייתי מגיב כמוה. נהניתי מהעסק הקטן שעשינו כל עוד הוא נמשך. לכל הרוחות, ג'ים, הנערה הזאת גרמה לרפסודה שלנו נזק כבד. אתה מצליח לתקן אותה, ג'ים? כן, כמעט לא מרגישים שקרשו. אני לא יודע מה פגע בנו יותר, ספינת הנהר או אדומת השיער? קשה לי לומר, הק. היי, מה דעתך שנצא קצת העיר כשנגמור? נבזבז את הכסף שהרווחנו, ואולי נביא בוטנים ללילי שלנו. היא כבר מודה לי. טוב מאוד, זה רעיון מצוין, ג'ים. אני מניח שבאזור הזה איש לא מחפש אחריך. וגם אם כן, איך יוכלו לזהות אותי בבגדי המלאך שתפרת בשבילי, הק? מימיי לא ראיתי בגדים יפים כל כך בעיר שלנו. זה מקסים ממש. נהדר. אתה מתאר לך את ההרגשה לטייל ברחוב הראשי בלבוש כזה? וואו.
תסתכל איך אתה נראה. לא נעים לי לומר לך, ג'ים, אבל ב-25 סנט אי אפשר לקנות בגד כזה. אתה מפתיע אותי. אף פעם לא ידעתי שאיכפת לך איזה בגד אתה לובש. זה עניין של חישוב כלכלי, ולא של הטעם האישי שלי. אז יש לנו מזל שאין עליך כסף מיותר, ג'ים, כי בוודאי היית קונה לך בגדים. הנה הלקוח היחיד שהיה לנו. שלום, מה אתם עושים כאן? איך הולכים עסקי המעבורת, ידידיי? הולך יוצא מן הכלל, לקטרין, אבל אנחנו פרשנו. אוח, חבל מאוד. העובדה שפרשתם לטובת מיס קטרין מדברת בזכותכם. זה מרשים אותי. נולדת להיות איש עסקים אפילו אם אינך יודע זאת. אתה מחניף לנו, אדוני. בוא נקנה בוטנים. אני מאמין ששלושתנו יכולים... איפה הם? היי, רגע. בוודאי אינכם ממהרים כל כך. הקשיבו להצעת העסקה הטובה ביותר שיש לי בשבילכם. אפילו איננו יודעים מי אתה. תיאודור ניקולס הוא שמי, ואני מייצג את חברת הספנות הגדולה דרך הים מבוסטון מסצ'וסט, שבוודאי שמעתם עליה לא פעם. רק רגע, אולי תצטרפו אליי לארוחה קטנה, על חשבוני. ובזמן הארוחה אני אפרט לפניכם את פרטי ההצעה שלי, מפני שנראה לי שאתם מחפשים עבודה ביושר, ולא הייתי פונה למישהו אחר. עבודה? אבל מצד שני, אם אתם חוששים להרוויח כסף, אין לי כוונה לשנות את דעתכם. בשר צלוי, זה מה שאזמין. ובכן בחורים, מה דעתכם על הרעיון לעבוד בשבילי? כמובן בהתחלה המשכורת תהיה די צנועה. חשבתי על $5. וכדי לפצות אתכם, תקבלו את כל הארוחות חינם. ארוחות חינם? אבל מה סוג העבודה שעלינו לעשות? אני רוצה תשובה חיובית לפני שאגלה לכם פרטים נוספים. תגיד, זו לא עבודה כזאת שעלולה לסבך אותנו בצרות? אני נראה לכם כמו פושע או משהו? ובכן? התשובה היא כן. כן. מחוקם מצדכם, ואני מבטיח לכם שזה יהיה הכסף הכי קל שהרווחתם. לא תתחרטו על ההחלטה. מלצר, קח מפה את הכלים, אני זקוק לשולחן. ועכשיו הסתכלו על מפת מסלולי המעבורת. אבל כל המעגנים האלה שייכים למיס קטרין. יש לה זיכיון. מה לך ולמפה הזאת? זו באמת המפה של מסלולי קטרין. לכן זו מעבורת, אבל אין לזה כל קשר אליה. אבל איך בדיוק זה קשור אלינו? אני רוצה שתבדקו מה עומק המים לאורך הקו הכחול הזה. לשמה לך לדעת את זה? עליי לדעת, אם הנהר די עמוק למעבר ספינת קיטור. אין בזה צורך, די לנו במיס קטרין. איש לא מתכוון לדרוך על היבלות של מיס קטרין. אני מבטיח, אני בסך הכל שכיר של חברת הספנות דרך הים מבוסטון מסצ'וסטס, והם משלמים לי בעבור הסקר הזה. אבל מיס קטרין לא תסכים שספינת קיטור תעבור בתחום שלה. גם נערה אדומת שיער לא תצליח לעצור את הקדמה. נשלם לה פיצוי מסוים והיא תתרגל לעובדה. אתה תראה. אבל משפחתה הייתה בעסקי המעבורות מאז ומעולם, עוד כשסבי היה בחיים. והיא מנהלת את החברה בעצמה מאז מתו הוריה. היא בחורה אמיצה, ואיש מאיתנו לא יסכים שמישהו יפגע בה. כן, נכון. אינכם מבינים. אנחנו מדברים כאן על איכות החיים שלכם, למענכם ולמען קטרין. ספינת קיטור תביא לכם פריחה וקדמה, חישבו על זה. בכסף שהיא תכניס לכם תוכלו להתחרות בסנט לואיס. כן, אבל העסק של האלמה קטרין בכל זאת ינזק. הקשב אליי, ילד. אני נותן קדימות עליונה על הבעיה של קטרין. אין לי כוונה לנצל את הגברת הצעירה, האמינו לי, ובסופו של דבר היא אפילו תרוויח מזה. אנחנו מקשיבים. בעצם אינני מבין איך כולכם מניחים לנערה הנוגה לעשות עבודה של גבר. נערה כמוה צריכה להיות בבית. או אולי בחנות פרחים. חשבתי אפילו שנקנה לה בית מלון קטן, זה מתאים יותר. לא רע. כן, זה דווקא משכנע. רבותיי, נהר המיסיסיפי הוא כוח אדיר שיש להתחשב בו. אם ננצל את מה שתמון בו, הוא יכול להביא לכאן עושר שאפילו מדינות אירופה לא חלמו עליו. ספינות קיטור הן העתיד, רבותיי. אנחנו יודעים שהנהר די עמוק במרכזו, אבל מה המצב באזור של יד הגדה? אבל
עבור כעת באיטיות ימינה, ג'ים. עצור! זהו. הנה חבל המדידה, האק. השלך אותו, ג'ים. זה בערך 2 מטרים. 2 מטרים. או, 0.5 מטר, זה הכל. תמיד חשבתי שצריך לפחות 3 מטרים עומק כדי שספינת קיטור תוכל לעבור. נדמה לי שהמעבורת של קטרין אינה בסכנה גדולה. על כל פנים, זה מה שחשבתי. אבל באותו זמן לא ידעתי בדיוק עם מי בעצם קשור מר תיאודור ניקולס, מחברת דרך הים מבוסטון, מסצ'וסטס. לו ידעתי, בוודאי לא הייתי מודד את עומק הנהר בשביל חדל אישים כמוהו. אם ננצל את מה שתמון בנהר, הוא יביא לכאן עושר כזה שאפילו חצרות המלכות באירופה לא הכירו. שתוק! לא תחדור לתחום שלי ואני לא אקח את השוחד שאתה מציע לי, אז שכח את זה! איך נערה חכמה כמוך יכולה להתנגד לקדמה? אתה באמת חושב שאני טיפשה, אדוני? החלק הזה של הנהר אינו די עמוק לספינות קיטור. אתה רוצה שאבטל כדי להשתלט על עסקי המעבורת? אם לא תקשיבי לדברי היגיון, אאלץ לפנות לעצמי מזח. ואז נראה איך תצליחי להתחרות בעסק שלי. אני מציע לך, אלמתי, לחסוך מעצמך את ההשפלה ולמכור לי עכשיו. סלח לי על ההתערבות, אבל אם אתה מתכוון להביא לכאן ספינת קיטור, אתה הוא שתספוג השפלות. אני מדבר עם הגברת, לא איתך. את יודעת שהשיג את זכויות המעבורת, אם תרצי ואם לא. חכה לי על עצמך, מה רע במלון? תסתלק מכאן לפני שאתרגש באמת! לא תצטערי על זה! לא אצטער על כלום! צריך להבין מדוע קטרין הייתה קשורה כל כך למעבורת. אבא ואימא שלה ניהלו את העסק, ואז היא זוכרת את עצמה. היא גדלה ליד המזח, התבוננה, עזרה, והכירה את הלקוחות הקבועים שאהבו את הילדה המנומשת. עכשיו, כשאביה ואימא מתו, היא לא מוכנה להרשות לנוחל הזה לנשל אותה מרכושה. את עושה את הדבר הנכון, מיס קטרין, וכל תושבי העיר עומדים מאחורייך, אז אל תחששי. נוסף על זה, כולנו יודעים איזו עקשנית את, ושלא תתני לחלקלק הזה לשכנע אותך שתוותרי, לא ולא. לעולם לא תעבור כאן ספינת קיטור, המים רדודים מדי. מה בדבר השכר שלנו? תקבלו כסף כשתגמרו, אתם צריכים למדוד בעוד מקומות, חייבים להיות מקומות עמוקים יותר, תמצאו אותם ואז תקבלו שכר. אני לא משלם רק כדי שתביאו לי חדשות רעות. זה לא צודק. שלום לך, מיס קטרין. אל תדבר אליי נחש. שימו, שימו. מישהו צריך לאלף את הנערה הזאת. חשבת על ההצעה שלי. אוף, מנגד עיניי, נוכל עלוב, לפני שאתעצבן עליך. שלום, קטרין. שלום, ג'ק. ענית לו כמו שמגיע לו. הוא חושב שאיים עליי ואני אבטר על רכושי, אבל אני לא פוחדת. אמרת שהוא מאיים עלייך? זה מה שאמרתי. הוא מנסה לעשות רושם, אבל הוא סתם נוכל ואין לו פרוטה. הוא גם לא ישלם לכם כשתגמרו לעבוד בשבילו. הוא אמר שזה לטובת כל תושבי העיר. והוא גם יקנה לך בית מלון. אל תצחיקו אותי.
נראה שאתכם הוא הצליח לסדר כהוגן, רבותיי. הוא לא ישלם את שכרכם והוא לא יקדם מלון לקטרין. אין לו כלום חוץ מתוכניות שפלות. הוא רק רוצה לגזול את העסק של קטרין. אנחנו לא זקוקים כאן לספינות קיטור כשקטרין דואגת ביעילות לתחבורה בנהר. אז אתם שניכם איתנו או נגדנו? כי אנחנו מתכוננים להילחם בנוחל הזה. קטרין, את חייבת לבוא מהר למזח. יש בעיות בחוף. אני בונה לעצמי מזח, כפי שאמרתי לך. ובכן? ומי נתן לך רשות? מצטער מאוד, ניסיתי לבקש רשות ממך, אבל עכשיו אאלץ להסתדר בעצמי. סלוח לי מאוד, אבל אל תחשוב שנרשה לך לפלוש לשטחנו. בדיוק, לא מטור. קטרין, לאן את רצה? בעוד שלושה ימים אקבל את תוצאות מדידות העומק, וכשאביא את ספינת הקיטור, קטרין שלכם מחוסלת. אני מניח שיעבור יותר זמן עד שהוא יקבל את תוצאות המדידות אם נחליט לעזוב את העבודה. בייחוד אם הוא לא ישלם לנו. מה דעתך? אני מציע שנצא למדידות רק עוד פעם אחת. אה? יפה בחורים, המשיכו לעבוד במרץ. אני לא מבין מה התוכנית שלך ולמה החלטת לצאת שוב לעבודה. המשך למדוד ותבין בקרוב. שני מטרים. 10 מטרים? לא, אמרתי 2 מטרים. אני שמעתי 10 מטרים, אבל מה זה משנה? לא יאמן, כאן יש בקושי מטר אחד. 12 מטרים אמרת? מר ניקולס יהיה מרוצה מאוד. רצועת הנהר הזאת נבדקה ביסודיות, ואני משוכנע שהיא בטוחה אפילו לספינה שחוצה את האוקיינוס. טוב, זכור שאתה תהיה אחראי אם יהיו לנו בעיות כלשהן. אל תדאג, אדוני רב החובל. היי, כולכם מוכנים? במלוא הקיטור, קדימה! הנה היא מגיעה. כן? מתקדמת במהירות, אה? היי, הביטו. הנה היא, תראו. אינני מאמינה שזה באמת קורה, ג'וש. מה קרה? למה היא נעצרה? היי, היא נתקעה בסרטון. ניקולס, אני מחכה להסברים שלך. אני לא מבין מה השתבש. אני אקבה ממך כל פרוטה שיעלה לי תיקון הנזקים לספינה שנגרמו באשמתך. אני בטוח שיש לזה הסבר פשוט, אדוני. הצילו! קטרין, עזרי לי! אל תחשוש, אני בטוחה שלא תיפול. אל תשאיר אותי כאן. האם אין זה נציג הקדמה והפריחה שהבטיח לנו הרים וגבעות? זו אינה אשמתי, שני הנוכלים ששכרתי סידרו אותי. חבל שלא העסקתי מקצוענים. כן, שני הזרים האלה הפתיעו אותי לטובה אחרי הכל. איש לא יעז עוד לאיים על המעבורת שלך. היה לך אומץ וכולנו גאים בך. זה לא רק בזכותי, שני הבחורים עזרו לי. לולא הם הייתי מפסידה. איפה הם בעצם? קודם ראיתי אותם עוזרים לנושאי הספינה. תראו, הנה הם, מתקרבים. היי, הנה הם, איזה יופי, הנה הם. היי, אתם, אל תלכו מכאן. להתראות, קטרין, עלינו להמשיך.
לנהל את העסק שלך, נערה. להיט! אבל אל תעשי רפסודות של אחרים, בסדר? בברור! אם לא תיתנו לי הזדמנות להודות לכם, לא רק שאשבור את הרפסודה שלכם, אני נשבעת ש... בגלל זה אנחנו בורחים? הפחדת אותנו כהוגן. מיד אראה לכם מה זה פחד! אתם שומעים? להתראות! וכך הסתיימה תקופת העסקים בחיינו, אבל אני מניח שזה היה לטובה. לא נועדנו להיות קשורים למקום אחד. להתראות! וחוץ מזה, תחרות עם אדומת שיער היא עניין מסוכן.